דבר. אנחנו מתחילים בעמוד הקודם שבע שורות מלמטה. עדיין מנסה הגמרא להוכיח ממקורות שונים מהיכן למדים שדין עשה דוחה גם לא תעשה שיש בו כרת. אנחנו צריכים את ההוכחה הזאת בכדי לענות על שאלה אחת. הגמרא לעיל הביאה דרשה עליה עליה מדין יבמה לדין אחות אישה שדין יבום אינו דוחה דין איסור ערווה, לא ערוות אחות אישה ולא כל שאר העריות הנלמדות ממנה בבניין אב. שאלנו שאלה פשוטה, למה אנחנו צריכים ללימוד הזה מהתורה? הלא גם ככה אנחנו יודעים שאין עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת. אלא אם אתה כן יצרח לאותה הדרשה, תצטרך להוכיח לי שבשאר המקומות בתורה, עשה כן דוחה לא תעשה שיש בו כרת. והלא דין עריות יש בהם כרת. לא הייתי חושב לומר שדין איבום, מצוות עשה, ידחה לא תעשה שיש בו כרת, אלא אם כן תוכיח לי שאכן עשה דוחה לא תעשה גם זה שיש בו כרת. ניסתה הגמרא להוכיח ממילה, פסח, תמיד, ודחתה זאת. כעת מנסה הגמרא להוכיח ממקורות נוספים שלמדים שעשה דוחה גם לא תעשה שיש בו כרת. אומרת דגמא אלא איצטריך, נאמר שכן נצרכת הדרשה לעניין ייבום שלא ניתן לייבם ערווה שיהיה עליו בכרת. סל קלעת החמינא הייתי חושב לומר, תהיתי מכיבוד אב האם, תלמד דין ייבום. מדין כיבוד אב האם, באיזה עניין? לטען אמר ברייתא. יכול יהיה כיבוד אב ואם דוחה שבת, אי אפשר לומר שצריך האדם את אביו ואת אמו בכל מצב שהוא, גם כאשר אביו ואמו דורשים ממנו לחלל שבת, גם אז הוא יהיה מחויב לחלל שבת משום דין כיבוד אב ואם. תלמוד לומר איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו ואת מקדשי תיראו, אני השם אש... אלוקיכם, כך נאמר בפסוק. מזה שנשמח ואת שבתותי תשמורו לאיש אמו ואביו תיראו, וכן בסוף הפסוק נאמר אני השם אלוקיכם משמע שבא הפסוק ללמד אותנו, כולכם חייבים בכבודי, בא השם לומר לנו שכולכם, גם הבן, גם אבי ואמו, כולם חייבים בכבודו של הקדוש ברוך הוא. ולא ייתכן מצב כזה שהאב ואם יבקשו מהבן לעשות בעבורם דבר מסוים שהוא נוגד את רצון השם. ואם הם כן ביקשו ממנו לעשות דבר כזה, הוא לא מחויב בכך. דהיינו, אין העשה של כיבוד אב ואם דוחה לא תעשה של שבת, זה מה שבאה התורה ללמד אותנו. מה אליו מדייקת הגמרא במה מדובר שם? דאמר לי, שחוט לי, בשל לי". דהיינו שבא אב לבנו ואומר לו, תשחוט לי איזושהי בהמה, איזשהו עוף, או תבשל לי דבר מסוים לצורך אכילה. דהיינו אלו הם מלאכות האסורות בשבת, כפי שלמדנו מסכת שבת, דף עין גימל עמוד א' בדברי המשנה. מלאכות האסורות בשבת, הדין עליהם חיוב סקילה במזיד עדים והתראה, וכמו כן חיוב כרת במזיד לא עדים והתראה. אז אלו הם מלאכות שהאדם חייב עליהם כרת, ובכל אופן אנחנו צריכים לפסוק ללמד אותנו שבהם אין עשה דוחה לא תעשה. וזה מה שמדייק את הגמרא, ותמא דכתב רחמנה את שבתותי תשמורו. הלאו ואחי דחה ללא אותו הפסוק, הייתי חושב לומר שאכן עשה של כיבוד אב ואם ידחה את לא תעשה של שבת, הגם שיש בו דין כרת. הנה לנו ראיה, אז משם הייתי חושב ללמוד גם כן ליבם, שהוא יבם את אשת אחיו מאביו, גם כאשר מדובר בערווה האסורה עליו מדין כרת, לכן יצטרך גם כן לפסוק ביבם ללמוד שאין בו אה, דין איבום במקרה כזה. אומרת הגמרא, לא, אל תוכיח לי מאותה בריתא, למה? בפסוק מדובר בלאו דמחמר. לאו דמחמר מדובר באיסור על האדם לעשות מלאכה גם בבהמתו. צריך שהאדם ישבות, לא תעשה מלאכה, ונאמר בפסוק גם כן כל מלאכה אתה ובהמתך, כך נאמר הפסוק. לא רק אתה נאסר, אלא גם לך לעשות מלאכה ובהמתך, דהיינו להעמיס עליה מסעות ולהוליכה ממקום למקום. הבהמה גם צריכה לשבות בשבת. אבל דין זה לא נאמר בכרת, אלא רק בלאו. והייתי חושב לומר שהעשה של כיבוד אביהם ידחה לאו רגיל, שהוא לאו דמחמר, קרה שם על הפסוק שלא ידחה. וזה מוסכם הרי שהעשה דוחה לא תעשה רגיל. אבל אל תוכח לי מכאן שהעשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת, כי אנחנו לא מדברים על לא תעשה שיש בו כרת על מלאכות האסורות בשבת. וזה מה שאמרה הגמרא, אפילו אחי לא דחי. אלא אומרת הגמרא, דקאי מלאן, דעה תעשה ודחל לא תעשה, ליגמר מאחד אחת דלא לידחה. אז שואל דגמרה עכשיו הפוך. אם אתה אומר שמה שמדובר כאן, בפסוק, זה עניין לאו דמחמר, דה דהיינו לא תעשה רגיל. לא לא תעשה שיש בו כרת, לא תעשה רגיל. ופה אומרת התורה שאין מצוות כיבוד אב ואם, דוחה לא תעשה רגיל. בא אבי ואומר לו, תחמר, דהיינו תעבוד בבהמה, והוא יכול לסרב לו. מזה אולי נלמד שאין עשה דוחה, לא תעשה. על מה דקיימא לן בכל התורה כולה שכן נעשה דוכל לא תעשה? אם ככה מדובר, כך שואלת הגמרא. וכי תה מה תרצה לתרץ? לי אל אבי דשבת דחמירי, תאמר שהלווין של שבת הם חמורים. למה? מחמת שהוגשה שבת לעבודה זרה, אדם שמחלל שבת, כאילו עובד עבודה זרה, ככה אמרנו מסכת תאי רובין, ככה גם נפסק ברמב״ם, ככה הוא אומר. בסופו של דבר גם כי אנחנו רואים שיש בהם דין סקילה. סקילה במחלל שבת, סקילה בעובד עבודה זרה, דיניהם ש אולי תרצה לתרץ ששני לוהד שבת דחמיר ומשם אל תלמד לכל תורה כולה שאין עשה דוחה לא תעשה. והתנא בעלמא, כי יש לנו תנא שהוא אומר שהדברים אמורים לעניין כיבוד אביהם לא רק באיסורי שבת אלא גם בשאר האיסורים ולא כפריך ולא שאלנו על עניין זה. דתניא, נאמר ברייתא, יכול אמר לו אביו היטמא או שאמר לו אל תחזיר. פה מדובר לגבי השבת אבידה. כתוב לא תוכל להתעלם, זה לאו. כתוב גם כן, עשב תשיבם. בכל אופן, מדובר כאן כשהאבא אומר לבן, תשיב את האבדה, על ידי כך שתיתמא למתי, אם מדובר בבן שהוא כהן, שאסור להיכנס לבית הקברות, הוא אומר להיכנס לבית הקברות, תחזיר את האבדה. או שאמר לו, אל תחזיר. אומר לו, אל תחזיר את האבדה, תבטל את המצווה של התורה, של הלא תוכל להתעלם. יכול ישמע לו, אין לך לומר שהוא ישמע לאביו, תלמוד לומר, איש אמור אביו תיראו, ובית שבתי שישמורו, ו כולכם חייבים בכבודי, כך למדים. אז מה אנחנו רואים שהתנא של הברייתא הזה למד? גם שאר האיסורים, גם דין השבת אבדה, דין היטמעות של כהן למתים, דברים כאלו שהם אינם איסורי שבת, ובכל אופן... הבן מצווה לשמוע להשם, לפני שהוא מצווה לשמוע לאבי ואימו, גם בעניינים הללו. אז אנחנו לא אומרים שני שבת דה דחמירי, אלא גם בלאווים כאלו נאמרו הדברים, ושם לא כפריך, לא שאלנו, הרי איש אמו אביב תראו את שונותי תשמור, מדובר בלאווי שבת, מה, מה שאנחנו למדים? דין שכיבוד אביהם אינו דוחה גם את שאר הלאווים בתורה. אז אם כן, שוב חוזרת השאלה, אם באמת אתה עוסק שמה בענייני איסורים רגילים, ועת שבתותי תשמור ובלאו דמחמה ולא בלאו שיש בו כרת, אם כן אני אשאל אותך, אז תלמד משם לכל תורה כולה, שאין עשה דוחה לא תעשה, אלא בהכרח, מדובר שם, ואמר לו שחוט לי, בשל לי, לאוים שיש בהם כרת, ובכל אופן אנחנו רואים, שמה, בא הפסוק ללמד אותנו, שאין עשה שכיבוד אב דוחה לא תעשה שיש בו כרת, שהייתי חושב לומר, שהוא כן ידחה לא תעשה שיש בו כרת, אז אולי כן יש להוכיח. אלא אומרת הגמרא, משום דאיקה למפרח, מה להנח שכן הכשר מצווה? בכל אופן, אתה לא יכול להוכיח מכיבוד אב ואם. למה? כלומר, שמה עצם האיסור הוא הכשר מצווה. דהיינו, עצם זה שאדם שוחט בעבור אביו בשבת, מבשל בעבור אביו בשבת, בעצם זה הוא מכשיר את המצווה, בעצם זה הוא מכבד את אביו ואת אמו. לכן הייתי רוצה לומר שהעשה ידחה גם לא תעשה שיש בו כרת, דהיינו מלאכות האסורות בשבת. אבל משם אתה לא יכול להוכיח לעשה שידחה לא תעשה שיש בו כרת, שהלא תעשה יש בו עניין של אה, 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 לא תעשה רגיל ללא הכשר מצוות העשה. לדוגמה, ביבם. הרי שמה הוא יכול גם כן לחלוץ, הוא לא חייב ליבם. מהתורה זה או ליבם או לחלוץ. בייבום אין הכשר מצווה, אתה יכול להכשיר את המצווה גם ללא עצם זה שתבוא על אה, אחות אשתך או על שאר אחת מהאריות. לכן משום שאין שם הכשר מצווה, אז שמה עדיין לא הוכחת לי שעשה דוחה גם לא תעשה, שיש בו כרת כשאין הכשר מצווה. אלא אומרת הגמרא בוא נוכיח מקור אחר, יעשה כיד החמינא תהיה עם בניין בית המקדש, לטען יש לנו ברייתא גם על אותו הפסוק, אבל כלפי עד מקדשית יראו. יכול יהיה בניין בית המקדש דוחה שבת, תלמוד לבת, לא זאת תשמרו. ומקדשי תיראו, אני השם אלוקיכם. כולכם חייבים בכבודי. אמנם, אני רוצה וחפץ לשכון ביניכם, שתבנו לי את בית המקדש, אבל את שבתותיי תשמורו, אל תשכחו שצריך לשמור את השבת לפני ומקדשי תיראו. כולכם חייבים בכבודי, ולכן לא ניתן לבנות את המקדש גם בשבת. מה אליו? בבונה וסותר. משמע לכאורה שמדובר באיסורים כאלו, שהם בכלל מלאכות אסורות בשבת, בניין, סתירה. שמה שיש בהם כרת, ותמה, תכתב רחמנאי, סבטותי דשמורו, הלאו אחי דחי, ללא הציווי של התורה סבטותי דשמורו, הייתי רוצה לומר שהם דוחים את השבת. גם כאשר מדובר בלא תעשה שיש בו כרת, מלאכות אסורות בשבת, דהיינו שעניין בניין בית המקדש לבנות בית לשם, שזו מצוות עשה, היא דוחה גם לא תעשה שיש בו כרת, כך אלמלא הפסוק. הייתי רוצה לומר, אז הנה לנו כראיה, אפשר להוכיח מכאן, לעניין של יבום, לולי הפסוק שימעט לנו עליה בייבום, הייתי רוצה לומר שהוא יכול לייבם גם כן ערווה, אסורה עליו בכרת. אומרת הגמרא, לא. שוב, גם פה אנחנו דוחים שמדובר בלאו דמחמר. עכשיו, נותן לשמור, הוא לא לגבי איסור שיש בו כרת, אלא לאו מחמר שאין בו כרת. ואפילו אחי לא דחי. ואפילו אפילו, אפילו שמדובר בעשה. שהייתי חושב לומר שידחה לא תעשה, בפסוק הוא אמר שהוא לא דוחה לא תעשה רגיל. זה נדמה אליו דקיימן אליו, בדיוק כפי שאמרנו לאל, דקיימן אליו דאה תעשה ודאחר לא תעשה, לי מאחד ולא דאחר, ואולי תלמד מכאן שלא דוחה. וכי די אמרתי שאל תרצי שאל נלאו ודשבת דחמירא, לבדשבת אפילו שזה לב רגיל הוא חמור יותר ורק פה אין עשה לאוכל לא תעשה והתנא בעלמא כאה, שאומר תנא שברדשו אומר שהפסוק מדבר בעלמא ולא כפריך הוא לא שאל הרי מדובר בלבדשבת לדעת אמר ביתה יכול אמר לו אביב יטמא או שאמר לו אל תחזיר והרי למעשה כפי שביארנו מדובר באותו הפסוק על לגבי שם שבתותי לשמורו, שמדבר לעניין איש עמו ואביב תיראו וכמו כל מדבר לעניין את מקדשי תיראו דתניא, יכול אמר לו אביו, יטמא, או שאמר לו אל תחזיר, יכול ישמע לו, תלמוד לומר, איש אמו ואביו, תיראו וכולי. דהיינו, אותו התנא של הברייתא, למד משם גם כן, שאר איסורים, לא רק איסורי שבת. וזה מדבר כאמור לגבי אותו הפסוק, שלא אמרו איש אמו ואביו תיראו ועת שבתותי תשמורו. ועת שבתותי תשמורו אנחנו לומדים הן לעניין כיבוד אביהם, והן לעניין מקדשי תיראו. אז אם כן אתה רואה שהעד שנותנת לשמור בפסוק מדבר לא רק לגבי לה ודשבת דחמירי אלא גם לגבי שאר האיסורים. כולכם חייבים בכבודי. אז אם נדבר לגבי שאר האיסורים, אם כן שוב פעם תחזור לכך שעד כמה שאתה עוסק בעיקר האיסורים הא, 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 שהם אינם איסורים שיש בהם כרת אלא איסורים רגילים, תדען משם לגבי עשה ש... שלא ידחה לא תעשה בשאר המקומות בתורה. אלא אם כן תלמד שהפסוק בעיקרו מדבר על מלאכות האסורות בשבת, שיש בהם כרת, ואז אני מבין את דברי התורה שם. אלא, אומרת הגמרא, משום דאיקה למיפרח, אתה לא יכול ללמוד משם לגבי עשה, שיתחיל עוד עשה שיש בו כרת, לולי מה שנאמר שם, אלא משום דאיקה למיפרח, מה להנח שכן הכשר מצווה. שם זה שוב פעם הכשר מצווה. למה הכשר מצווה? מאחר ובניין בית המקדש הוא מחויב בבניין, בסתירה של דברים מסוימים. אתה לא יכול לעשות בניין וסתירה כשהם אינם הכשר מצווה. כל מה שאתה עושה הוא למעשה מכשיר את מצוות בניין המקדש. מאחר וכך, אז אני מבין שהייתי חושב לומר שעשה של בניין המקדש ידחה גם לא תעשה, שיש בו כרת כי יש שם הכשר מצווה. בשונה מאהבם, כפי שביאנו שהוא יכול גם בחליצה, אין שם הכשר מצווה בעצם הייבום. אומרת הגמרא, אבל איכשר מצווה, טיפוקלי מעתם, איכשר מצווה, אתה יכול ללמוד כבר מעניין איש אמו ואביו תיראו. ושם שוב, מדובר באיכשר מצווה, ובאה התורה כבר ללמד שאין העשה של כיבוד אב ואם דוחה, לא נוצא שיש בו כרת, גם כאשר מדובר באיכשר מצווה. אז אם כן, מה בא עניין האזהרה למקדשית תיראו? הרי כפי שלמדנו, יש מידה שהתורה נדרשת, אם אינו עניין לזה, למדובר עם זה. אם אינו עניין להכשר מצווה, תנאו עניין גם לשאר דברים שאינם הכשר מצווה. אז כן אתה יכול ל אבל נגמר אינא חנמי, אתה צודק בעיקרא. אבל ועד שבתותי תשמור ומקדשי תיראו, למה לי? בהכרח אני יכול לומר לך שיש לי לימוד אחר שם. כי באמת אם היה לימוד שאין מקדשי תיראו, הוא לעניין שאפשר לעשות מלאכה במקדש, בשבת, ככה הייתי חושב לומר, ובאה התורה לומר שלא ניתן לעשות, על מנת היית לומד שבעיקר הדין, עשה דוחה גם לא תעשה, שיש בו כרת. אבל אני יכול ללמוד משם דבר אחר, כפי שנאמר ברייתא. למה לי? מבאלה, לקדתנה נאמר בריתא היכול, יתיירא אדם ממקדש. הייתי חושב לומר שהאדם יתיירא מהמקדש עצמו, מעצם המקדש, לא מהבעל הבית של המקדש הקדוש ברוך הוא, אלא מעצם המקדש. אבל לומר את שבתי לשמור ולבגי שהתייראו. נאמרה שמירה בשבת, נאמרה שמורה במקדש, מה השמירה האמורה בשבת? לא משבת אתה מתיירא, אלא ממי שהזהיר על השבת. אף מורה, מורה במקדש, לא ממקדש אתה מתיירא, אלא ממי שהזהיר על המקדש. ככה נלמד את סמיכות העניין של שבת למקדש, אבל לא בשביל לומר לי שלא לבנות את המקדש בשבת. לא זה מה שאמר הפסוק לומר, כי זה באמת פשוט, שעשה לא ידחה לא תעשה שיש בו כרת. אלא מה? בא הפסוק ללמד על עניין זה שאל תתיירא מעצם הבניין, מעצם המקדש, אלא ממי ששוכן במקדש הקדוש. ברוך הוא. אז לכן אין להוכיח משם. ואיזו היא מורה מקדש? מה זה המורה שצריך האדם ליראה? ושוב, ליראה, היינו לעשות מעשים של יראה, אבל לא ליראה מעצם המקדש, אלא ליראה מהקדוש ברוך הוא. מה זה אותם הדברים? כפי שאמרנו משנה המסכת ברכות, לא ייכנס אדם בהר הבית, במקלו, במנהלו, בפונדתו, כשם שהוא הולך בדרכים. לא במקלו, לא במנעלו, עם האבק שעל הרגליים, אלא יוריד נעליים וכך ייכנס למקדש. כמו כן בפונדתו, לא בחגורה שמניחים בו בכספים. הרמב״ם גורס באף פונדתו. דהיינו זה בגד מסוים שמיועד לפספוג את הזיעה, שיכנס רק איתו ולא עם הבגד העליון שעליו. ובאבק שעל גבי רגליו, ולא יעשינו כפנדריה, דהיינו כפנדריה כמו אקיף אה, דרי, זאת אומרת לה, להקיף. במקום להקיף דרך הבתים הבניינים, הוא ירצה לחצות דרך המקדש ולצורך עסקיו הרגילים, לא לצורך תפילה במקדש, זה אסור. אם זה לצורך תפילה במקדש, לצורך עבודת הקורבנות, זה כן מותר לו. כמו שגם כן הסקנו לעניין בית הכנסת, זוהי ההלכה, רוצה להתפלל, הוא יכול לצאת מדלת אחרת. אבל אם הוא רוצה רק להיכנס בכדי לצאת מדלת אחרת, יש כאן עניין של ביזיון למקום, ואסור הוא לעשות זאת. וכמו כן, הוא ריקי למדנו אמרנו מקל וחומר. ממגילת אסתר, ששם כתוב אין לבוא אל, אל שער המלך בלבוש שק. אם לשמה, למלך בשר ודן לא ניתן, בוודאי שלא ניתן לעשות כל מעשה שהוא בזוי לפני מלך מלכי המלכים, וכך גם רקיקה נאסרת בבית המקדש. בכל אופן, זה אנחנו למדים לעניין מורא מקדש. ואין לי, אלא בזמן שבית המקדש קיים. בזמן שאין בית המקדש קיים, מנין? מאיפה יודע שגם כשהוא לא קיים, אסור לעשות זאת במקום המקדש? למה לומר את שבתותיי תשמרו ומקדשית ייראו. מה שמירה לעולם, כך למדים, אז אומרת הגמרא, באמת, הדרשה הזאת, את שרותי שמור את מקבישי תיראו, נצרכת לדרשה הזו שהבאנו בברייתא, ולא לעניין אחרי, כפי שאמרת, לעניין עשה שלא ידחה, לא תעשה, שיש בו כרת. אלא, אומרת הגמרא, סל קדת החמין, הייתי חושב לומר, תה תה מהברה. מדים, הברה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, משם נלמד שעשה, דוחה לא תעשה, שיש בו כרת. איך? דבר רבי ישמעאל, כך הוא שנה. לא תברו אש בכל מושבותיכם, מה תלמוד לומר? וכעת באה הגמרא ועוצרת קודם את השאלה, מה זה מה תלמוד לומר? מה זה מה תלמוד לומר? הרי אי לרבי יוסי ללאו, אי לרבי נתן לחלק. אנחנו נצרכים מלוא אותו הפסוק לתברו אש בכל מושבותיכם. כי הלוא עיקר השאלה היא, למה אתה צריך לומר זאת? הלא נאמר לך לא תעשה כל מלאכה, אסור לך לעשות כל מלאכה בשבת. וכל מלאכה איזו מלאכה כמעין המלאכות האסורות במשכן, למה לתת אבות מלאכה? אז למה בא הפסוק להוציא מן הכלל את לא תברוש בכל משפטיכם? אומרת, מה, זה לא שאלה לכאורה. הלא, יש לנו כבר תירוצים על כך, יש מחלוקת תנאים למה זה בא בין רבי יוסי לרבי נתן. האם יצא הפסוק לומר לך ש שמלאכת העברה יש בה רק לאו, ללא עניין של סקילה וכרת כמו בשאר המלאכות? או שהיא באה ללמד על הכלל לחלק בין כל אבות מלאכה שאם יעשה כאן באלם אחד יתחייב מספר חטאות. אז זה מה שאומרת הגמרא, מה תלמוד לומר? אי לרבי יוסי ללאו, אי לרבי נתן לחלק, נתן נאמר בריתא עברה, ללאו יצתה דברי רבי יוסי. היא בא באה לומר לך שדין עברה, אדם שעובר על עברה בשבת, הוא חייב רק בלאו. זאת אומרת מלקות ותו לא, אין בו סקילה, אין בו כרת, זה רבי יוסי, לכן הוא יצא מן הכלל. רבי נתן אומר לחלק. דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. מה הוא בא ללמד על הכלל כולו? הוא בא לחלק את המלאכות, שאל תחשוב שכולם נחשבים כדבר אחד, ואם יעשה כמה ביחד הוא יתחייב רק חטאת אחת, אלא לא, חייב חטאת על כל אחד ואחד. כמובן חטאת זה אם הוא עשה זאת בשגגה. ואמר רובע, בא רובע ומיישב את דבריו של תנא ורבי ישמעאל, ואומר תנא מושבות כקשה לי, היה קשה לו, למה כתוב לא תברו אש? בכל מושבותיכם. מה אני צריכ מושבות, מה תלמוד לומר? מכדי שבת חובת הגופי וחובת הגוף נוהגת בין בארץ ובין חוץ לארץ. מושבות היא כדבר חמנה בשבת, למה לי? הלא יש הבדל בין מצוות שהן חובת הגוף, לבין מצוות התלויות בארץ. כך אמרנו משנה מסכת קידושין. מצוות התלויות בארץ זה כל מצווה שיש לה קשר לארץ או לגידולי הקרקע. שהן נוהגות רק בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ. מה שהן כן, מצוות שהן חובת הגוף, כמו לדוגמה שמירת השבת, הן נוהגות בין בארץ ובין בחוץ לארץ. אז אם אני יודע את זה לבד, מה נצרך לאותו הפסוק שנאמר באותו ראש, בכל מושבותיכם, בא הפסוק לומר לך, שאיפה אסור לך לבאר אש ביום השבת, אסור לך להעביר אש בין בארץ ובין בחוץ לארץ, בכל מושבותיכם, בכל מקום שאתם יושבים. למה צריך שהפסוק יאמר לי את זה? הלא יש כאן עניין של חובת הגוף, שהיא נוהגת בין בארץ ובין מחוץ לארץ. זה מה שהיה קשה לו. למה אני צריך בכל מושבותיכם? וכך הוא למד, מביא את לימודו. משום רבי ישמעאל אמר תלמיד אחד, לפי שנאמר, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והוא ואומת, כך נאמר הפסוק, זה ציווי לדיינים להוציא למוות אדם שהתחייב במיתת בייזדין. שומע, אני הייתי חושב לומר, בן בחול, בן בשבת, ככה אני מבין, והוא מת. מכל מקום, בין אם זה ביום חול, בין ביום השבת, וכמובן יש כאן עניין של מלאכות האסורות בשבת. מלבד זה של נטילת נשמה, יש גם לדוגמה בהבערה צריך להבעיר אש לצורך מיטה בשריפה, וכן הלאה. אז ממילא, הייתי חושב לומר שאפשר להוציא אותו להורג בין אם הוא יכול ומה אני מקיים? מחלליה מות יומת. כתוב בפסוק כך, הרי בשאר מלאכות אפשר לומר שהוא מדבר חוץ ממיטת בית דין. כך היה צד לומר. בשאר מלאכות מחלליה מות יומת. חוץ מעניין של מיתת בית דין, שבזה אין עניין של מות תאומת, אלא אפשר לחלל את השבת בעניינים הללו. או אינו אלא אפילו מיתת בית דין. גם מיתת בית דין נאסרת, וגם מחלליה בעניין מיתת בית דין שיוציאו להורג אדם בשבת, גם בזה יתחייבו מות תאומת. ואסור לעשות זאת. ומה אני מקיים? והומת, מה שנאמר בפסוק שיש ציווי על דיינים להורגו, לא, בכל ולא בשבת, כך יש צד לומר, או אינו אלא. אפילו בשבת, אולי גם בשבת אפשר להעמיד את האדם. בכל אופן מסתפק התענה, לכאורה, מתי הם רשאים הדיינים להוציא להורג. האם בן בחול, בן בשבת, או רק בימי החול. תלמוד לומר, לא, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. מה זה מושבותיכם? לא איפה שאתם גרים. ולהלן הוא אומר לעניין המתת האדם שרצח במזיד, והיו אלה לכם לחוקת משפט לדורותיכם, בכל מושבותיכם. מה מושבות האמורים להלן בבית דין? המושבות האמורים כאן בבית דין. מה זה בכל מושבותיכם שנאמר שם? שם הרי מדובר בציווי לדיינים. בכל מושבותיכם, דהיינו בכל מושבות הדיינים, בכל בתי הדין. אם כן, כך גם מה שנאמר אצלנו, לא תבערו, יש בכל מושבותיכם ביום השבת, בכל מושבותיכם היינו, אצל הדיינים, הציווי לבית הדין. ואמר רחמנה לא תבערו. מה אליו? רבינת הנידה אמר לחלק יצתה. ותרא לכתב רחמנה לו לא תבערו, הלאו אחי דאחי. נסביר את באה התורה כעת ואומרת שלא תבערו אש, גם לא בכל מושבותיכם, גם לא בבית הדין, שיש אדם שמצווה מוות, לדוגמה בשריפה, לא תבערו אש, אסור לכם להוציא אותו למיטה בשריפה. ומשם אנחנו למדים לשאר מיטות בית דין. אם התנא של הברייתא הוא סובר כשיטתו של רבי נתן, ולא כרבי יוסי, וראינו את המחלוקת ביניהם, שלפי רבי יוסי, לא תבערו, ללאו יצטד, דמיין הוא מדובר בלאו שאין בו כרת, ורבי נתן אומר לא. אין הבדל בין לא תבערו בעניין ההבהרה לבין שאר המלאכות, אלא רק לחלק אצלה, היא באה ללמד על הכלל. ועניין של איסור הבהרה בשבת הוא איסור שיש בו כרת. ובכל אופן באה התורה לומר, בכל מושבותיכם שאלמלא כך, הייתי חושב לומר, שהדיינים רשאים להוציא את האדם למוות משום הציווי של התורה והומת, יש כאן מצוות עשה, שהיא תדחה, לא תעשה גם שיש בו כרת, גם איסור של הבהרה. לכן צריך לומר, בכל מושבותיכם, הנה לנו ראיה, שעשה, דוחה, לא תעשה, שיש בו כרת, כך למדה הגמרא. אומרת, מה לא, רבי יוסי, שדבר רבי שמען על סופר גשתו של רבי יוסי, שלא תבערו, ללאו יצתה, ולא לחלק יצת. היא לא באה לחלק, אלא ללאו, דענו יש כאן לאו שאין בו כרת. ואם זה לאו שאין בו כרת, אז אין לך מה ללמוד. שרק לעניין זה אנחנו למדים. לעניין הבהרה, באה התורה לחדש לך שהם לא רשאים הדיינים להוציאו להורג. הייתי חושב לומר שכן, למה? כי עשה דוחה לא תעשה רגיל, וכמה שמנן שלא, אבל לא לעניין דברים שיש בהם כרת. אומר לגבי עדיין, וטיב אינה רבי עושי. הרי אם אדם רבי עושי הבהרה ללאו יצתה, הבהרה גריידתה, הבהרה דבייזדין בישול פתילה הלוא איך מוציאים בית הדין את האדם למוות בשריפה? הם לא פשוט זורקים אותו לאש, לא מבעירים אש וזורקים אותו לאש. מדובר הרי שהם מתיחים עבר עבר היינו עופרת, ואחר שמתיחים את הפתיל הזה, הם נותנים את זה, מלעיטים את האדם, פותחים את פיו, מלעיטים אותו שייכנס עד למאיו, ישרוף אותו מבפנים, וככה האדם מת. הרי... באופן הזה יש כאן לא רק מלאכת הבהרה, אלא גם מלאכת בישול. הרי מה זה בישול? בישול זה, זה שינוי תכונת הדבר על ידי האש. האדם מבעיר אש, מכניס איזשהו דבר, הוא משנה את תכונתו מדבר שהוא בלתי מבושל לדבר מבושל. מדבר שאינו מותח לדבר מותח. כשהאדם מתיך את פתיל העבר, למעשה הוא עובר כאן מלאכת בישול. אתה רואה שמה, ש... שמה שהיה צד לומר כשמוציאים את האדם בשריפה, זה לא רק בזה שיכלו בית הדין לעבור. על עניין של הבערת האש, אלא יכלו בית הדין לעבור גם כן על עניין הבישול, בישול פתיל העבר. שמה? שיש בו כרת. אז גם לפי רבי יוסי עדיין יש כנה ואמינה, שעשה ידחה לא תעשה, שיש בו כרת, כך שואלת הגמרא. ואמר רב ששת, מה לי בישול פתילה, מה לי בישול סמנים. אין שום הבדל בין בישול פתילה של העבר לבין בישול סמנים, שככה הוא במלאכת המשכן, שהרי משם יצא, יצא איסור של מלאכת בישול בשבת, שזה אותו דבר. סמנים מדובר בסמני הצבע. היו מכניסים אותם, ומבשלים את זה לצורך הצביעה, לצורך הכנת הצבע, לאחר מכן מכניסים את הצמר ליוראה לצורך צביעתו במלאכת המשכן. אז ממילא, אם כן, אז שוב יש לנו הוכחה. למעשה שיבוא עשה ויתחיל עוד עשה שיש בו כרת בשאר מקומות, מלבד אותו המקום כמובן ובכל מושבותיכם שבאה התורה למעט זאת. את המשך הדברים נראה אם ירצה השם מחר. עד כאן מסכת יבמות דבר.